האור חיים הקדוש, על הפרשה שלנו, שואל שאלה גדולה. הוא שואל, אני לא מבין. מה אנחנו עושים מזה פעם? רעש, משה רבנו קרא את הים. רבי יעקב אבוחציר עשה ככה, נפתח הים. נפתח מים. אז משה רבנו לא נפתח ים. חז"ל מספרים על רבי פנחס בן יאיר, חמיו של רבי שמעון בר יוחאי. שהוא, אחד הענקים, הוא הלך בדרך, ונתלווה עם איזה גוי. היו צריכים לעבור, והיה שם נהר שקראו לו נהר גינאי. אמר לו רבי פנחס בן יאיר, עכשיו צריכים לעבור, איך הוא יעבור? נהר זורם, שוצף. אמר לו רבי פנחס בן יאיר לנהר, גינאי, גינאי, חלוק לי ממך. זום זום, ייפתח. איזה יופי. אוקיי. והנהר עונה לו, כביכול, שרו של נהר כמובן. הוא לא, מה פתאום שאני פתח לפניך? אז הוא אומר לו, תראה, אם אתה לא תפתח פתח לפניי, אז אני אגזור שלא יזרבו ממך בים יותר לעולם. סליחה, סליחה, סליחה. לא קרה כלום, לא צריך לאיים, אין בעיה. נפתח. רבי פנחס בן יאיר עובר, ונסגר הנהר חזרה. הערבי נשאר מאחורה, אומר לו, ליש, ליש, וואלה, מה איתי? וואלה, משאירים חברים מאחורה. אמר רבי פנחס בן יאיר, ריבונו של עולם, יהיה פה חילול השם, יגידו, ככה עושים לבני לוויה? זה דתיים, זה יהודים? אמר לו, גינאי, גינאי, תפתח, תפתח עוד פעם, תן לו גם לעבור זה. אמר לו, לא, נפתח. נפתח, זה עובר. רבי פנחס בן יאיר פותח את הנהר 2-3 פעמים. שואל אורחים הקדוש, אני לא מבין. פה עושים רע, בין הצדיקים פתחו. אז מה? מה עושים רע של משה רבנו? רבותיי, תשמעו מילים של אורחים הקדוש. אומר אורחים הקדוש, אכן כן. שמשה רבנו קרא את הים, זה משהו לא רגיל. שרבי פנחס בן יאיר קרא זה פשוט. מה? מה רבי פנחס בן יאיר יותר גדול ממשה רבנו? תשמעו תשובה. רבי פנחס בן יאיר אומר האור החיים הקדוש היה אחרי מתן תורה, למשה רבנו לפני מתן תורה. לפני מתן תורה האדם שעובד לטבע. אחרי מתן תורה הטבע שעובד לבני האדם העוסקים בתורה. אומר לרבי פנחס בן יאיר אחרי מתן תורה יש לו תורה? הוא יכול לשנות את כל הטבע. הוא יכול לשנות את כל הטבע. צדיק גוזר, ובכל מקיים יכול לשנות מהלכי טבע. נגזר על אדם שלא ילדים, הצדיק גוזר יהיה לו ילדים. ישנה לו מערכות טבע. מצוות, אחרי שיש תורה, רבותיי, הטבע משעובד לבני האדם, לצדיקים. הצדיקים מבטלים את הרצון שלהם לפני הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא משעבד את כל העולם לצדיקים.